משפט אחרון, בבקשה. המשפט האחרון, אדוני היושב-ראש, זה שרע"מ, שמייצגת את הערבים בנגב, שהצליחו לכבוש שבוע שעבר את הנגב מידי הריבונות הישראלית באופן טוטלי, יבוא לכפות עלינו להתגייס בחובה לצבא בשעה שהערבים לא מחויבים אפילו בגיוס שירות אזרחי בקהילה שלהם, זה צחוק הגורל, צחוק הלעג הגדול ביותר שיכלתם לעשות לחובה.